שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של זירי המחר מבית הפקולטה לחקלאות, מזון וסביבה. היום נארח שני סטודנטים, ניר אברבוך ובניה חמי, סטודנטים לתארים מתקדמים, עוד מעט הם יספרו לכם, ולי קצת על הדרך שהם עושים פה בפקולטה. ובעצם המחקר שלהם, או הנושא של הפרק הזה, ייגע בפיזיולוגיה של הצמחים, שבסוף הפרק הזה אנחנו נדע להבין בדיוק מהי פיזיולוגיה, מוצרים טכנולוגיים שיוצרים בעקבות הבנה עמוקה של צמחים ושל הטבע, וגם נדבר קצת על יזמות, התארים המתקדמים בפקולטה. אז בואו נתחיל. בניה, אתה רוצה להציג את עצמך? כן, אז בניה, בן 29, במקור מגוש קטיף, כיום מכפר בילו. התחתנתי גם לא מזמן, ואני סטודנט לתואר שני, לקראת סיום התואר. את התואר הראשון עשיתי כאן בפקולטה, במדעי הצמח, והתואר השני שלי עוסק בדינמיקה של שימוש במים, של צמחים, שזה בעצם איך הצמח מנהל את משק המים שלו. אז בעצם בניה תואר שני, נסביר קצת לאנשים שהם פחות מהתחום. יש גם אלמנט של מעבדה וגם קורסים, אולי תיתן לנו קצת רקע? נכון, אז התואר הראשון הוא בעיקר כמעט רק קורסים, ובתואר השני בעצם גם יש מחקר. כל סטודנט נמצא בעצם במעבדה עם מנחה ועוסק באיזשהו מחקר. זה בדרך כלל נושא שהוא חדש, הוא חדשני, שהוא פורץ דרך. עכשיו ניר גם יציג את עצמו, בוא ספר לנו קצת על הדרך שלך. שלום, אני ניר, במקור מגני תקווה, בשנים האחרונות גר ברחובות, יש לי בת זוג בשם נור וכלבה. את התואר הראשון עשיתי במדעי הקרקע והמים, פה בפקולטה. את התואר השני עשיתי במדעי הצמח ובמדעי הנתונים, במעבדה של פרופסור מנחם מושליון. והיום אני עושה גם את הדוקטורט שלי, והוא בנושא של שילוב של פיזיולוגיה של הצמח, בעצם משק מים, עם יחסים של מיקרו-אקלים של הסביבה, שזה בעצם הסביבה שמאוד קרובה לצמח, הטמפרטורה, הלחות והקרינה, שמאוד קרובה לצמח. ואיך התחילה, איך בעצם, אולי תסביר לנו קצת מה היה בתחילת הדרך, איך זה קרה, איך הגעת לנקודה שאתה נמצא בה היום? אז בתואר הראשון שלי עבדתי במעבדה של מנחם מושליון, בתור טכנאי חממה אפשר לקרוא לזה. מילאתי עציצים, תיקנתי ברזים, תיקנתי נזילות, עובד, נקרא לזה חממה יחסית פשוט לכל דבר בפקולטה, בתואר ראשון. ועם הזמן התקדמתי, ונקרא לזה, היום אני דוקטורנט. ואיך העבודה הפיזית הזאת עיצבה את הדרך שבה אתה ניגש היום לפתרון של בעיות טכנולוגיות מורכבות? עוד מעט אנחנו גם ניכנס לפן הטכנולוגי. אני חושב שאתה עבדתי בחממה, זה נתן לי איזשהו זווית ראייה להבין איך דברים עובדים בפועל. זאת אומרת, לא איך דברים אני חושב שיעבדו. יש בחממה נזילות, ויש בעיות חשמל, ויש הפרעות כאלו ואחרות. אז ברגע שאתה לומד את ההפרעות האלה, ואתה יודע איך זה יכול להתנהג, או אתה חושב שאתה יודע איך זה יכול להתנהג, אז כשאתה מתכנן מערכת מורכבת יותר, אתה מנסה לחשוב, אוקיי, מה הבעיות שאני יכול לחשוב שיהיו בפועל, בחממה. מעניין, ככה ההיקש הזה שעשית. שניכם צמחתם תרתי משמע, במעבדה של פרופסור מנחם מושליון, חוקר מוערך, מוכר בפקולטה לחקלאות. בניה, מה יש באווירה הזאת של המעבדה שדוחף סטודנטים להפוך מחקר אקדמי למוצר יישומי בשטח? איך נוצר החיבור ביניכם? אז בעצם אני התחלתי במעבדה של מנחם בתוכנית אמירים, שזה תוכנית לסטודנטים מצטיינים. אז בעצם יכולתי להתחיל את המחקר שלי כבר במהלך התואר הראשון. ובעצם כשהגעתי למעבדה, אז מנחם הציג בפניי את האפשרויות, את תחומי המחקר שבהם המעבדה עוסקת. ואחד הדברים שבאמת הנחו אותי שחיפשתי שיהיו במחקר שאני אעשה, זה שיהיה לו גם פן יישומי. בעיניי יש לזה הרבה משמעות. בעצם לקחת את מה שאנחנו עושים כאן בפקולטה, באקדמיה, ובעצם להביא אותו
גם אל הפן המעשי, היישומי, אני חושב שיש לזה משמעות גדולה, ובעצם תרומה גם בסוף, גם בפן המעשי. וניר, אתה רוצה גם אתה קצת לתת רקע, מה מיוחד במעבדה הזאת שהצמיח את שיתוף פעולה ביניכם? קודם כל, אני חושב שמה שמיוחד במעבדה זה שיש לנו את החופש פעולה לנסות דברים חדשים, ובעיקר לטעות. זאת אומרת, אם אנחנו צריכים ללמוד משהו חדש, אז זה ממש בסדר ללכת ולקחת קורסים באינטרנט, או לבנות משהו, או לנסות דברים שאין להם פתרון, כי אנחנו מנסים להוכיח דברים חדשים. אז החופש פעולה של מנחם, והיכולת שלו להיות איתך שותף בכל הדרך בגובה העיניים, שזה לדעתי זה מאוד מיוחד, לדעתי זה אחד הדברים הייחודיים שיש במעבדה. אני גם אוסיף אני חושב שאחד הגדולות של מנחם זה שהוא יודע מאוד להתאים את תחום המחקר לסטודנט המסוים. זאת אומרת, כשאני הגעתי אולי עוד לא ידעתי בדיוק מה מתאים לי, ותוך כדי שהתקדמנו במהלך הדרך, אז הוא ידע להתאים לי בדיוק את מה שאני אהיה טוב בו, ואת מה שהכי, אני חושב שאני אוכל להצליח בו. אז זה גם אחד היתרונות הגדולים במעבדה, שלכל אחד הוא באמת תופר את הסגנון הייחודי שלו. אם נשים את זה רגע, נסביר את זה גם לאנשים שהם לא בתוך האקדמיה, בתוך הפקולטה, מנחם הוא חוקר ככה מרכזי בפקולטה, אני לדוגמה נמצא אצל חוקר אחר בדוקטורט שלי וגם במאסטר שלי, בעצם החוקרים הם הליבה נגיד של האוניברסיטה, ואחד הדברים, אני אתן זה רקע כללי על האוניברסיטה, אחד הדברים הכי כיפים במחקרים כאלה, ארוכי טווח וזה, שבעצם יש את היכולת לחקור רק למטרת המחקר, ואני חושב שגם אני וגם אתם נמצאים במקום שיש גם את הפן היישומי של רגע, אבל אנחנו רוצים גם שזה ילך לכיוון של מוצר, שזה ישרת, שזה יקדם אותנו כאנושות וכחברה וייתן בעצם יתרון לאנושות, וגם אני רוצה לחקור את זה, כאילו זה מעניין אותי, הנתיב הזה, שאני לא יודע שאין לו איזה מטרה, אז זה ממש כיף לשמוע אתכם, תארים את השילוב הזה, אני מאוד מזדהה עם זה. אני רוצה לחזק את מה שאתה אומר, ואני חושב שיש את היתרון של האקדמיה, יש איזושהי פריבילגיה, שאתה יכול לחקור, לעשות משהו יישומי, וזה לא חייב להיות כלכלי עכשיו. זאת אומרת, כרגע זה צריך להיות מדעי, וצריך להוכיח שזה אפשרי. אולי נדבר קצת על השילוב של, ממש על השילוב הזה של אקדמיה ופן יישומי. אז אולי תתאר לנו קצת באיזה שלב אתה נמצא בתואר המדעי, גם תיתן רקע, ותסביר לנו אולי איך זה משתלב יחד עם הפרויקט היישומי שאתם שניכם חלק ממנו. אז כרגע אני נמצא בשנה השלישית שלי של הדוקטורט, בתקווה מתוך 4, כנראה זה יהיה קצת יותר. הדוקטורט מורכב מכמה שלבים, אפשר נגיד פחות או יותר 3. בשלב הראשון אתה נפגש עם משהו שנקרא ועדה מלווה, שזה עוד דוקטורים או פרופסורים מהפקולטה או מפקולטות אחרות בארץ, שמלוות אותך בתהליך המחקר שלך. בשלב הראשוני אתה בעיקר מציג את עצמך ואתה אומר מה אתה מתכנן לעשות. לפני פחות או יותר שנה עברתי את השלב השני, שבה אתה כבר צריך להראות פחות או יותר תוצאות אמיתיות בשטח, מה כבר אתה עושה, והם צריכים להגיד האם אתה בכיוון שראוי לדוקטורט, ובסוף אתה מגן על הדוקטורט שלך. אז כרגע גם, ממש לפני שבוע את האמת, פרסמתי את המאמר השני שלי, שזה הודעה מרגשת, וכמובן כבר עובדים על המאמר השלישי, והמיזם שאנחנו מפתחים, אז בעצם הבנו בתוך התואר השני שאנחנו לא יכולים למדוד נקודה אחת בחממה. אם זה כמו למדוד את החום גוף שלי עם הטמפרטורה של החדר. הבנו במעבדה שאנחנו צריכים למדוד כל צמח בנפרד. ומפה עלה הצורך למצוא מערכת שעושה את זה. אבל אין מערכות זולות, או אין מערכות שעושות בדיוק את מה שאנחנו רוצים. אז מפה עלה הצורך שנוכל לפתח משהו שמתאים לצרכים שלנו. מה איתך, בניה?
איפה הפן היישומי תופס אותך? סיפרת לנו קצת על התואר שלך, על המאסטר. אני בטוח שאתה עושה אותו בהצלחה יתרה, במסגרת זה שגם בתואר הראשון היית בתוכנית אמירים. דיברנו עליה כאן בפרקים הקודמים, שזו תוכנית לאולטרה מצטיינים, אז כל הכבוד. ואיפה זה תופס אותך הפן היישומי? אז בעצם במקביל למחקר שלי, אז אני גם לוקח חלק בפרויקט הזה של מה שנקרא Field 4D. זה בעצם שימוש בחיישנים מלאכותיים, שזה חיישני IoT קטנים וזולים, שמאפשרים למדוד כל צמח בנפרד ולאסוף נתונים בתדירות גבוהה. ובסוף המטרה של הדבר הזה זה להבין בזמן אמת איך הצמח מגיב לסביבה שלו. אז בעצם במקביל למחקר עצמו, יש גם את הערוץ הזה, גם את הנתיב הזה, שהוא גם תומך במחקר, גם מסייע למחקר, וגם בתקווה גם מתפתח לכדי מוצר. אוקיי, תסביר לנו קצת על IoT. IoT זה מושג יחסית חדש, בזמננו אנו, בזמן הקלטת הפרק. זה נקרא Internet of Things. זה בעצם האפשרות לחבר מוצרים יחסית פשוטים, או אפילו נקרא לזה טיפשים, לאינטרנט. זה כמו שהדוד שלך חכם, או שהמקרר שלך אומר לך חסר לך חלב. אז אנחנו מפתחים חיישני IoT, משדרים בגלי רדיו, ומודדים טמפרטורה, לחות, קרינה, והגודל של החיישן הוא מאוד קטן. אז בעצם זה בנוי מכמה שכבות. השכבה הראשונה, מה שאנחנו קוראים לה שכבת המדידה, זה החיישנים האלה, חיישני IoT, שאוספים את המידע מהשטח. מידע של לחות, טמפרטורה, לחץ ברומטרי, קרינה, ובעצם אוספים את כל הנתונים האלה. בשכבה השנייה זה השכבה של איסוף המידע והעלאה שלו לענן, והשכבה השלישית היא שכבה של ניתוח המידע ובעצם הסקת מסקנות, תובנות על ההתנהגות של הצמח, על הסביבה שלו. אני חייב להגיד שכרגע אנחנו עוד בתהליך מוקדם יחסית. אנחנו בתהליך של איסוף המידע. יש שלב נוסף בדרך שאנחנו מגדלים את הצמחים על מערכת שנקראת ליזימטרים. ליזימטר זה דרך של מדענים, נקרא לזה, להגיד משקל. אנחנו צריכים להרגיש מדי פעם טוב עם עצמנו. אז אנחנו מגדלים את המערכת הליזימטרים. זה של חברה בשם PlantDetect. כל ליזימטר שוקל את הקצב שינוי המשקל של הצמח. וזה אומר שאני יכול למדוד כמה מים הוא מאבד. זה תהליך שנקרא טרנספירציה, או דיות בעברית. זה בעצם שהצמח מקבל שמש, הוא לוקח CO2 ומוציא חמצן ומים לסביבה. ואם אנחנו מודדים את קצב עיבוד המים, אנחנו יכולים להגיד באמת כמה המים הוא מאבד. זה נקרא ground truth בעולם של המשין לרנינג. אז בשילוב של המדידות שלנו, יחד עם ה-ground truth הזה, אנחנו מנסים לפתח מודלים. בהמשך אנחנו חושבים שנוכל להגיע לחקלאים, והם ישימו את החיישנים לבד, וניתן להם תובנות על האם הצמח חולה, כמה מים חסר לו, האם הוא מתנהג שונה מהסביבה, ואולי גם אפילו יבול מוקדם. חיזוי יבול מוקדם, אתה מתקדם. בדיוק. זאת אומרת, לא בסוף העונה, אולי אפילו חודשיים לפני סוף העונה, אני אוכל לתת לך המלצות, מה אתה יכול לעשות עכשיו, בשביל להגדיל את היבול שלך. הבנתי. לדוגמה, לתת לחקלאי אינדיקציה ולהגיד לו, אנחנו יודעים שאתה אוהב מאוד את הצמחים שלך, אבל אתה משקיע אותם ביתר, וזה א' יכול לחסוך לך פפילינוס, וב' אתה יכול לגרום ליבול רב יותר. ונגיד גם דשן, ואני אסביר שנייה, אנחנו בעידן מאוד מאתגר, שבו יש עניינים, נגיד, עם מערכת ההובלה העולמית, הם מדברים על זה הרבה בתקשורת על נפט, במסגרת מצרי הורמוז וכולי, אבל יש גם עניין עם דשנים. אני שמעתי שלאחרונה מחיר הדשנים הוכפל. אז אתם תוכלו, נגיד, עם המערכת שלכם, לתת לחקלאי אינדיקציה על האם הצמח שלו מקבל יותר מדי דשן? אז כן, בעצם זאת השאיפה. ככל שנאסוף בעצם יותר מידע על סוגים שונים של צמחים, בסביבות גידול שונות, בין אם זה חממה, בין אם זה שדה, אז נוכל לקבל תמונה רחבה יותר ומידע
שיזין בעצם מערכות ואלגוריתמים, שיעזרו לנו להבין יותר טוב, עכשיו עם איזשהו פאטרן, איזושהי התנהגות מסוימת של הצמח שאנחנו רואים, היא מעידה על דישון יתר, על מחלה, על איזשהו אולי אפילו מזיק שנמצא בשדה. בעצם וכל התובנות האלה יוכלו להיות מתורגמות להמלצות דישון, המלצות השקיה. מעולה. נשמע ממש כלי יישומי ויעיל לחקלאי. אתם מדמיינים גם איזו אפליקציה כזאת, שתיקח את כל המידע ואת כל המדע המשוגע שאתם עושים, ואת כל הדאטה הזאת, ותוציא לחקלאי אינדיקציה מאוד אינטואיטיבית, נגיד את זה ככה, וישירה באפליקציה. אני אספר פה סוד קטן. בימים האלו, אנחנו מנסים לעבוד על מנוע נקרא LLM, Large Language Model. זה כמו ChatGPT שאנחנו רוצים להקים ל-Field 4D. זה אומר שהחקלאי יוכל בשפה חופשית לשאול שאלות על השדה שלו, והוא יקבל תשובות. הוא ישאל נגיד בבוקר, מה היום אני צריך לבדוק בשדה שלי? איזה אזורים בעייתיים? הוא יקבל תשובה מאוד מפורטת, מה הוא צריך לעשות, איפה הוא צריך להשקות, איפה הוא צריך להוריד בדישון. והוא יצטרך להכניס את הנתונים שלו בלייב? החיישנים משדרים בלייב למערכת. זאת אומרת, כל 3 דקות אנחנו מודדים גם את קצב העיבוד של המים בתיוג שלנו. תיוג זה, בעולם המשין לרנינג, זה המדידה האמיתית. זה כמו להגיד, יש לי תמונה של כלב, או יש לי תמונה של חתול, או יש לי תמונה של איגואנה. אז התיוג שלנו זה קצב עיבוד המים בגרם לדקה. והכל נכנס אוטומטית למערכת, אז הוא לא ממש שולט על זה. אז בעצם, מה שאתם אומרים פה זה שאני יוצא לגינה שלי, או כשאדם ממוצע, יוצא לגינה שלו, הוא רואה את הצמח, והוא לא רואה שינוי, נגיד, בכמות המים שיש בצמח. הלא רוב הצמח הוא בעצם מים, ויש מעט מאוד חומר יבש, כמו גוף האדם, אגב, זה די מזכיר. בעצם מה שאתם אומרים, שהמערכת שלכם כל כך מתוחכמת, ויכולה למדוד את כל סביבת המיקרו-אקלים מסביב לצמח, וגם לזהות שינויים מזעריים, ממש מיקרו-שינויים, במשטר המים וכמות המים שנמצאת כרגע בצמח, ולתת מתוך הדבר הזה אינדיקציה סופר מדויקת לחקלאי, גם ברמת התנהלות בתוך העונה, גם ברמת האגרוטכניקה. האגרוטכניקה לדוגמה זה הפעולות היומיומיות שעושים בשדה, גם מבחינת דישון, והחלום הוא בכלל שחקלאים או מגדלים יוכלו יחד עם מאגר נתונים שכבר נבנה, להיכנס לאפליקציה ולרשום מה היום אני צריך לעשות בחלקה X, Y או Z, וזה יעשה מה שנקרא אופטימיזציה מטורפת לתהליך הגידול. בעצם אתם מייצרים אגרונום ממוחשר. שוב, גם חייבים להגיד שאנחנו עדיין לא שם, אנחנו עוד בדרך, אבל התוצאות הראשוניות הן בהחלט מספקות. אני חושב שאחת החוזקות הגדולות שלנו, זה באמת השילוב, כמו שניר הזכיר, השילוב בין הפיזיולוגיה של הצמח, שאנחנו מקבלים מהליזימטרים, לבין המטאורולוגיה, הסביבה שנמצאת, הסביבה הקרובה של הצמח, המיקרו-אקלים שלו. אני חושב שהחיבור בין שני התחומים האלה, מצד אחד מטאורולוגיה ומצד שני פיזיולוגיה, בעצם מאפשרים דיוק מאוד גבוה והבנה לא רק את הצד של הצמח, אלא גם את הצד של הסביבה שלו, וזה בעצם מה שיאפשר לנו בהמשך, רק על בסיס חיישנים פשוטים וזולים, להבין באמת איך הצמח עצמו מתנהג ופועל. חשוב לי גם להגיד, אמנם רק בניה ואני יושבים פה, אבל אנחנו חלק מצוות גדול יותר. יש כמובן את פרופסור מנחם מושליון, שהוא המוביל. סטודנטים בתארים מתקדמים, יש גם את עידן יפרח, שהוא בעצם, הוא המוח מאחורי כל הכתיבה של החיישנים האלה. יש שם המון אלקטרוניקה וקוד שהוא 0 ו-1, משהו מוגזם, שהוא כותב את כל הדבר הזה. אני הצטרפתי אליו שהוא התחיל את כל הדבר הזה. יש את גל נפתל, שהיא אחראית על כל החלק השיווקי והכלכלי. היא סטודנטית לתואר שני פה לכלכלה. ויש עוד הרבה סטודנטים לתואר ראשון שהם עובדים אצלנו לפי שעות. אני לא אזכיר את כולם, אכתוב אותם אולי בביו. וזהו, תודה להם. זאת אומרת, לא היינו מצליחים לבד, בטוח.
בהמשך לזה, אז קודם כל אנחנו באמת מפרגנים לכל סטודנט, מאחרון הסטודנטים, וכולנו היינו שם שממלא את האדמה בציצים, ועד זה שכותב את הקודים הבינאריים, עבודה לא פחות סיזיפית, ובטח 0 או 1, אני תמיד נבהל מזה שאני רואה את זה. באמת בקונטקסט הזה, אולי תיתנו כל אחד מכם, תספרו על הכובע שהוא מחזיק, זאת אומרת איזה סקטור בפרויקט הזה הוא לוקח. אוקיי, אז עידן, כמו שאמרנו, עידן אחראי על כל החלק הבינארי. אני אחראי מהחלק הבינארי, זה מגיע לאיזשהו אנטנה, כמו אנטנה שאתם מכירים בפלאפון, ולשם מגיע כל הנתונים. זה מגיע לאיזשהו מכשיר שיודע לאסוף את כל הנתונים, לארוז אותם נכון, זה כמו לארוז חבילה בסופר. להכניס אותם לשקיות הנכונות ולהכניס את זה לעגלה הנכונה, ואז זה שולח את זה לענן. ענן זה לא בשמיים, ענן זה איזשהו שרת בחדר של מישהו אחר, והיכולת אחר כך לשלוף את הנתונים מהענן ולאחסן את זה במקומות הנכונים, ושזה יהיה קל למשוך את הנתונים ולייצר גרפים ולהסיק מהם מסקנות, זה השלבים שאני אחראי עליהם, וכמובן לעשות את המחקר על הנתונים האלו. אתה רוצה גם לספר לנו קצת? מה חלקך? כן, אז אני גם לוקח חלק בעצם בפיתוח וגם בניסויי שדה. זאת אומרת, לקח את החיישנים האלה לחממה, לשדה, לראות מה עובד, מה לא עובד, מה צריך לשפר, בין אם זה ברמת התקשורת בין החיישנים, בין אם זה ברמת, אם אנחנו הרי צריכים למדוד קרינה וטמפרטורה ולחות, כל הדברים האלה יש להם המון ניואנסים קטנים של איך לעשות את זה בצורה נכונה. למשל, אם אנחנו מודדים בחוץ, איך אנחנו מצליחים למדוד טמפרטורה ולחות, הרי טמפרטורה צריך למדוד בצל, ויש לנו חיישן אור שהוא צריך להיות חשוף לשמש. אז יש פה גם אתגרים טכניים, שגם איתם אנחנו צריכים להתמודד. למשל, אנחנו עושים כל מיני ניסויים בהדפסות של מבנים תלת-ממדיים, שעוטפים את החיישנים, ובעצם מאפשרים להגדיל את הדיוק ואת האמינות של כל מדידה. אז זה צד אחד. והצד השני זה בעצם הנגשה של המערכת של החיישנים ליוזרים חדשים שרוצים להשתמש בה. אז זה אומר בעצם איך אני עכשיו לוקח את המערכת הזאת שהיא עוד בשלבי פיתוח יחסית ראשוניים, ומנגיש אותה לאנשים שהם לא טכנולוגיים, או שהם אין להם את החוש הטכני הזה, איך הם יוכלו גם הם להשתמש במערכת ולהצליח לקבל נתונים בצורה אמינה. וואו, חלק ארי, נשמע החלק שפונה פחות לסיליקון ויותר לאדם. מעניין. תגיד, היה רגע שצרכים שזיהית בשטח, נשמע שאתה יותר בשטח, צרכים שזיהית בשטח, חזרת איתם אחורה ושינית דרך התובנות האלה חלקים בפיתוח? זאת אומרת, השטח לימד אתכם דברים? אז זה משהו שקורה כל הזמן, כחלק מתהליך הפיתוח. אז בין אם זה כמו שהזכרתי, צרכים שנוגעים למדידה עצמה של החיישנים, בין אם זה אחד הצרכים למשל שעלו מהשטח, זה אם אני עכשיו נמצא בשטח וצריך לדעת חיישן מסוים, מה המצב שלו, האם הוא תקין או לא תקין, או שאני רוצה לדעת רגע מה המדידה שנמצאת כרגע על החיישן. אז אחד הדברים שפיתחנו, שזה צורך שנולד מהשטח, אז חזרנו עם זה חזרה למעבדה, לשולחן הסרטוטים והתכנונים, ובעצם הוספנו לכל חיישן רכיב RFID. מה זה RFID? זה רכיב שמשתמש בטכנולוגיית NFC, כמו שיש לנו ברב-קו או בכרטיס אשראי, שאנחנו מצמידים ויש איזושהי תקשורת בין הרכיבים האלה, ואנחנו ככה בעצם יכולים להעביר מידע. אז אחד הפיתוחים שנוצרו בעקבות זה, זה אפליקציה שאני יכול לסרוק איתה את החיישן בשטח ולקבל עליו מידע. מי הוא, מה הוא, מה המדידות שלו כרגע בשטח. אז זה עוד כלי שבעצם מאפשר לנו גם ורסטיליות גדולה יותר בניהול של החיישנים, וגם קצת מאפשר לי להגיע לשטח ולפתור בעיות עם הטלפון שלי, ובלי עכשיו לנהל את הכל מהמעבדה מרחוק. הבנתי שלניר יש חיות מחמד,
והוא בחר להם שמות מעניינים, או חיית מחמד, הוא בחר להם שם מעניין, אז ספר לנו. נכון, יש לי כלבה, מתוקה, מעורבת, אנחנו אומרים שהיא חצי אסקי, חצי מפלצת, אבל היא 100% של כלב. קראנו לה פנמן, זה על שם משוואה שנקראת פנמן מונטיס. זה משוואה שהיא יחסית קונצנזוס בעולם החקלאי, להערכה של כמה מים צריך לתת לצמח. זאת אומרת, אנחנו משתמשים במשוואה הזאת בטמפרטורה, לחות, קרינה, מהירות רוח, דברים שמזכירים את החיישנים שלנו, ובאמצעות זה, ותחנה מרוחקת, לרוב, או תחנה ראשית, נגיד ברחובות אני משתמש בתחנה בבית דגן, אני יכול להגיד כמה אני רוצה להשקות את הצמחים שלי. השאלה ששאלנו את עצמנו פה גם אצלנו זה, האם יש קשר בין התחנה המרוחקת למה שקורה בשדה? כן, זה אנקדוטה לגבי מה בנות זוג או בני זוג של מדענים ומדעניות צריכים לסבול. חד משמעית. מגניב. אוקיי, אולי אנחנו מתקרבים לסיום. אולי תיתנו כלי או תובנה שיש לכם היום, שלא היה לכם, שהתחלתם את התואר השני, את הראשון, ממש מתחילת הדרך שלכם. איזה כלי? מה אתם רוצים להשאיר אותי ואת המאזינים? אז אני חושב שזה, שוב, אני לא מגדיר את עצמי כיזם, כי בכל זאת אנחנו עדיין בתוך הפקולטה, ויחסית מיזם צנוע, אבל אני חושב שזה נכון, בעיניי, באיך שאני רואה את הדברים, זה נכון גם ליזמים וגם לחוקרים, לדעת שברוב הזמן הדברים לא עובדים. 99% מהזמן, דברים לא הולכים כמו שתכננת, או שמשהו עובד, ואז יום אחרי זה הוא לא עובד ואתה לא מבין למה, וזה חלק מהתהליך וחשוב לא להתייאש ולא להישבר מזה. זה תהליך שהוא ארוך, בסוף אנחנו מתחילים עכשיו כבר קצת לראות את הפירות, אבל זה המון עבודה בדרך והמון תסכולים והמון דברים באמת שלא עובדים, ורק אחרי הרבה זמן הם מתחילים לעבוד. סיפור חיי. כאילו, זה היום בעבודה שלי, מה שאמרת עכשיו, וכבר אנחנו כבר עברו פה בפודקאסט הזה כמה פיגורות שעוסקות במדעים, וזה ממש, זה אולי הקו שחוט השני שמחבר בין כולם, הרומנטיקה של מדענים, והאמונה הזאת שזה כן יעבוד בפעם ה-86, it's gonna happen. אז, אבל בסוף, נראה לי שהפירות הגדולים והבשלים מגיעים בעצם ההתמדה הזאת, ולפעמים מגלים דברים ככה, כדרך אגב, מתוך ההתמדה הזאת, אז כן, צריך להמשיך למרות שקשה. כן, רציתי לחזק שזה מאוד מתקשר, כמו שאמרת, למחקר. רוב הזמן הדברים לא עובדים, ואתה צריך להיות כמו חתול, לנחות על הרגליים, ולנסות דרך אחרת. אז כמות הפעמים גם שמחקנו הכל והתחלנו מחדש, וניסינו דרך אחרת, והחלפנו מערכות, והחלפנו דאטאבייסים, שזה בעצם ממסדי נתונים, יש עשרות. אז זה קרה יותר מפעם אחת. לפני שבועיים מחקתי הכל והתחלתי מחדש, כי חשבתי שצריך fresh start, וכדאי לנסות משהו אחר. אז זה כל הזמן נושם, וצריך להיות מוכן לזה טבולה ראסה. טוב, עד כאן לפרק הזה של זירי המחר עם בניה המי וניר אברבוך. אתם מעניינים, היה כיף לשמוע אתכם, תמשיכו לקשר בין השדה לבין עולם המחשוב, ואתם, אני וכולנו חלק לא סתם לפודקאסט הזה, קוראים זירי המחר, חלק ממאמץ גדול, שגם מחר יהיו לנו עגבניות שרי כל כך טעימות וחסות מהממות לברך עליהם בליל הסדר, ותוצרת נהדרת של ארץ ישראל. לפעמים לאנשים זה נראה טריוויאלי, אבל כבר היום, כמו המוצר שאתם שואפים לקדם, כבר היום יש אפליקציות כאילו מדעיות שמשלבות גם את עולם המחשבים, שחקלאים משתמשים בהם בשדות, ובאמת יש מערך שלם שמביא את התוצרת הזאת ואת הסופרים המלאים לירקות ופירות, ואתם חלק מזה, ואני שמחתי מאוד לראיין אתכם, ואני
מאמין שנשמע עליכם, אז תודה רבה. תודה רבה שהזמנת אותנו.